יש כאוס עצום בהבנה של הנושא הזה שנקרא הומוסקסואליות. שיח ציבורי בין חרשים, שנע בין רתיעה שורשית, אינסטינקטיבית, לא מוסברת מצד אחד, ובין ניסיון שכנוע וקבלת הכרה בלתי פוסקת מצדם של ההומוסקסואלים. המטרה שלי בווידאו הזה היא להעלות 3 נקודות קריטיות להבנת הנושא כולו. נקודה ראשונה, כולנו, בלי יוצא מן הכלל הגברים, הומופוטנציאלוסים. הדבר הזה נובע מיסודות בריאת האדם, שיסוד הנקבה גנוז בנו. הרי מצלו של אדם נבראה האישה, והיא כלולה גם בנו. שנאמר, זכר ונקבה ברא אותם. ריבוי ההומוסקסואלים בעולם במידה מסוימת תעודת הצטיינות למין האנושי ולמין הגברי. הנה אנחנו חיים בעידן שבו רבות הדמויות שמזכירות בגנום הנפשי שלהם את האדם הראשון, את יצור גן העדן. פנטסטי. ואנחנו בהחלט יכולים לזהות את העובדה שמרבית ההומוסקסואלים שאנו פוגשים בהם יש בהם מעלות רבות ועצומות, כישרון, יצירתיות, ובעיקר, וזה הכי חשוב, יש בהם תמימות דרך בראשיתית. לכן, קו ההסברה ההומוסקסואלי המרכזי לתופעה לא צריך להישען על תיאוריות גנטיות מופרכות, אלא לעובדה כי ההומוסקסואלים יותר מכל דבר אחר, או יותר נכון ההומופוטנציאלוסים, הם יותר מכל דבר אחר נוגעים בשורש האדם הראשון. זה המופיע בתורה. זה קו הסברה מעניין. אבל, האם הכרחי שההומופוטנציאלוס יגלוש למשכב זכר עם הפוטנציאלוס אחר, קרי יהפכו להומוסקסואלים? וכאן נכנסת הנקודה השנייה שאני מעלה, ואני מפנה אצבע מאשימה לנשים. כי הנקבה מאוד אוהבת ומחבבת את ההומופוטנציאלוס. היא תדבר איתו בטלפון שעות, הם ייסעו ביחד, יטוסו ביחד, יתייעצו בכל דבר ועניין. אבל הנקבה בסופו של דבר רוצה את ההומודופקוס. כי מבחינה אבולוציונית הנקבה שורשית יותר, פרימיטיבית יותר בדרישות שלה. והיא נאמנה להומודופקוס המחוספס, ואז מתחולל משבר. הומופוטנציאלוס חווה דחייה מהמין הנשי, מפתח סלידה מהאינפנטיליות של המין האנושי בתחום הזה, ומוכרח למצוא את הנחמה שלו בקרב הומופוטנציאלוסים אחרים, ומכאן זכר אל זכר נחמה. הבגידה של אנשים בהומופוטנציאלוסים משולה לאובדן אהבת אם. כל יצור בעולם חייב למצוא אהבה, ומכאן דרכו של ההומופוטנציאלוס לעבר הומוסקסואליות סלולה. ומכאן נכנסת הנקודה השלישית, הומוסקסואליות כטעם נרכש. מה זה בכלל טעם נרכש? אני אתן דוגמה. כל בן אדם ששותה וויסקי בפעם הראשונה בחייו יודע שוויסקי לא ערב לחך, מגעיל. ובכל אופן, אחרי שלוק ראשון ועוד שלוק, יש לך היום מיליונים בעולם שמסתובבים וחולים על וויסקי, משוגעים על וויסקי. אהבה לוויסקי זה דוגמה לטעם נרכש. משכב זכר גם הוא טעם נרכש. אנחנו רואים את זה גם בבתי כלא. יכול פתאום להיכנס המאצ'ו הכי מאצ'ו בעולם, ופתאום הטעם שלו יכול להתהפך בבית הכלא ויכול למצוא את ההומוסקסואליות כדבר מהנה. כי מה קורה? בניגוד לוויסקי שהטעם שלו נקנה בשתייה, במקרה של הומוסקסואליות הטעם נרכש גם בפן הנפשי של האדם, החושב והמתלבט. כאשר ההומופוטנציאלוס אותה דמות נופלאה שהצגתי קודם, מצוי בנקודה בחייו שעולה סוגיה לסדר היום, לגבי הזהות המינית שלו. מי אני? אולי אני הומו? אני שונה קצת. כאן נכנסת הפרופגנדה המטורפת, שמתנגדת מכל שידורי הטלוויזיה והקולנוע בכלל, מצד אחד. מצד שני גם חוסר בדברים שאני אומר כרגע. ואז עולה הנושא של אי הקבלה גם של המין הנשי מצד שני. ולהומופוטנציאלוס אין שום יכולת לעמוד בסחף החברתי. ההחלטה נעשתה עבורו. אם אתה הומופוטנציאלוס מצטיין, החברה כבר החליטה בשבילך, פניך למשכב זכר. אני את הדברים שלי פחות מפנה כרגע לקהילה ההומוסקסואלית כפי שהיא היום, ולקהילה ההומופובית, אני יותר מפנה את הדברים שלי לבני הנוער, לצעירים, להומופוטנציאלוסים, לדמות הנפלאה הזאת שנמצאת בנקודת התלבטות שלה בחיים, ולאותם בנות נוער. תדעו לכם, עדיף הומופוטנציאלוס אחד על 10 הומודופקוסים. הם יצורים נפלאים. אז אל תיתנו שיתייגו אתכם, ולא בהכרח מהומופוטנציאלוס יש מעבר להומוסקסואליות.